שלום לכם. בנוף ההולך ומתפתח של שירות לקוחות, הבנה ועמידה בצורכי הלקוח היא חשיבות עליונה להצלחת כל עסק. אחד הכלים היעילים ביותר למדידת שביעות רצון הלקוחות ושיפור איכות השירות הוא יישום סקרי שביעות רצון בגמר טיפול בלקוח. מודול הסקרים במערכת הקול סנטר הרב-ערוצית של ETC Tech. הוא ייחודי מסוגו מאחר והוא בממשק מלא בין המדיה הדיגיטלית והטלפוניה. סקר אוטומטי מופעל בסיום טיפול בבקשת שירות, בין אם הלקוח פנה טלפונית או דרך אחד מערוצי המדיה. המטרה העיקרית היא להעריך היבטים שונים של האינטראקציה עם הלקוח, לרבות איכות השירות, הרמה המקצועית והאדיבות שמפגינים נציגים. וואטסאפ או SMS נשלחים בשיחת טלפון נכנסת או יוצאת שהסתיימה, או בפניית מדיה שטופלה ונסגרה. דוחות הסקר מציגים סטטיסטיקות, טבלאות פירוט הקולות זיהוי המשיבים, נציג שטיפל ועוד. הדוחות מאפשרים זיהוי תחומים ומגמות לצורך שיפור המענה ומדידת האפקטיביות של נציגי שירות הלקוחות. למה חשוב להפעיל סקרי שביעות רצון בכל ערוץ, בסיום הטיפול בלקוח? אני מציינת 5 סיבות לכך. 1. איסוף משוב ישיר מהלקוחות שלכם על חוויית השירות חשוב בהבנת ההיבטים של השירות. איזה היבטים עובדים היטב ואיזה היבטים טעונים שיפור. 2. שימור לקוחות. טיפול בבעיות שעלו בסקרי שביעות רצון יביא לרמה גבוהה של שביעות רצון ונאמנות למותג של הארגון שלכם. 3. השוואות. איסוף נתונים לאורך זמן מאפשר לכם לקבוע מדדים, מגמות, ולבצע השוואות מול תקנים ומול מתחרים. 4. הערכת ביצועי עובדים. סקר שביעות רצון משמש גם כלי להערכת ביצועי עובדים. 5. שיפור מתמיד. מחויבות הארגון שלכם לשיפור מתמיד מאותת ללקוחות שהמשוב שלהם מוערך ומטפח תרבות של היענות גבוהה. בסך הכל, סקרי שביעות רצון מספקים דרך מובנית לאסוף משוב, לזהות תחומים לשיפור ולהפגין מחויבות לשביעות רצון הלקוחות. בסופו של דבר הם תורמים להצלחה ולצמיחה בטווח הארוך של הארגון. אנו לרשותכם בכל הסבר נוסף שתרצו על הפעלת סקרי שביעות רצון במערכת הקול סנטר הרב-ערוצית שלנו. להתראות.